בארי עובד זיכרונו לברכה מראש פינה נרצח בפיגוע חבלני באוטובוס בחיפה בשנת 2003 והוא בן 21. מצפה בארי הוקם בראש פינה להנצחת זכרו והפך לפינת תצפית אל הגליל העליון, פינה שרבים נעצרים בה כדי להתרגש. כמה שעות לפני ערב יום הזיכרון נפגשו בני משפחתו של בארי יחד עם קבוצה של בני נוער מפלם ביץ' במסגרת פרויקט שותפות ביחד. המטרה הייתה שיפוץ ספסלי המצפה, ויחד עם בני נוער מהמושבה שיפצו את הספסלים בעבודת מוזאיקה ייחודית. הקבוצה הזאת היא קבוצת March of the Living, בעצם הקבוצה של מצעד החיים, חבר'ה שצעירים בני 17, מהקהילה שלנו, שותפה שלנו בווסט פלם ביץ' פלורידה. אחרי שבוע שהם בפולין הם מגיעים אלינו לארץ, בשבוע משמעותי. צעירים מפלם ביץ' שבאו לחודש לארץ במסגרת שותפות 2000, והם מזה 3 או 4 ימים בצפון כאן. וכמה שעות איתנו במצפה. נוצר קשר עם משפחת עובד, וביחד הגענו להחלטה שאין תרומה יותר גדולה ויותר משמעותית גם לנו וגם לחבר'ה הצעירים האלה מאשר לבוא ובעצם פה לחדש וליצור ולהפריח את המצפה הזה, מצפה לזכר בארי. בני הנוער השתתפו בפעילות מודרכת של מעגלי שיח, שמעו את סיפורו של בארי, שוחחו על יום הזיכרון, וכנראה שיחזרו אל ארצם ממטען משמעותי. המפגש הזה הוא משהו שהם לא מכירים, הנושאים האלה. בילינו עכשיו שעה בסבבים בקבוצות קטנות, דיברנו על מה זה יום הזיכרון, אם אנחנו מכירים מישהו שנהרג, ההבדלים בין ישראל לבין ארצות הברית, בעיקר במנטליות. ואני חושבת שאנחנו מספקים להם פה חוויה נפלאה של להבין קצת יותר דרך היכרות עם משפחה אחת. I think it's great. Like, every person's life matters and everyone should be remembered, and I think this is a great way to remember it. It's in a beautiful location. Our pleasure to be here with you to help to beautify this memorial. Our hearts are with you on this Memorial Day. I heard that everybody in Israel knows somebody who has died in the army, which is not something we really have in America. סיפרו לי שיום הזיכרון שלהם לרוב הם יותר עושים שופינג, כי זה יום הראשון של הקיץ. שאלתי אותם אחרי היום הזה, אם שהם יחזרו שנה הבאה ביום הזיכרון הבא, אם עדיין ילכו לעשות שופינג וילכו להם חברים, אמרו שברור שלא, כי הם הבינו מה המשמעות של היום הזה. זה מאוד חשוב לפי דעתי ששיתוף פעולה כזה. גם תוך כדי העבודה אנחנו מדברים עם האנשים, מתחברים אליהם, מבינים את הסיפור שלהם, מאיפה הם באו, ובעצם מסבירים להם על יום הזיכרון גם מהצד שלנו, ומסבירים לנו על יום הזיכרון מהצד שלהם. שאלו אותי שאלות והם כזה... היה להם הלם תרבותי כזה, אבל נראה לי שהם כן הבינו וכן הפנימו ולקחו מזה משהו. זה מאוד מחמם את הלב. אנשים באים ורוצים לתרום ולעזור. שכשתבואו עוד פעם לארץ זה יהיה גמור ותוכלו להיות גאים במה שעשיתם כאן. Our hearts go out to you. שהלב שלהם יוצא אליכם. שהם מודים לכם. תודה. Thank you. From one mother to another. אמא to אמא. לאחר שסיימו במצפה ביקור חברי הקבוצה בחדר ההנצחה לחללי צה"ל, הקשר הזה עם נוער התפוצות הוא ללא ספק חלק בלתי נפרד מחיינו כאן בארץ. הם השאירו את חותמם כאן במצפה בארי, אנחנו עם תקווה שהמצפה השאיר בהם את חותמו.